הפרעה. ובוקר טוב שוב לכולם, אנחנו ממשיכים בסדרה שלנו עם הרב יהודה בן ישי, סדרה בנושא פסח. אנחנו ערב שביעי פסח, והשיעור הוא לעילוי נשמת יוסף ג'רר בן חנה, שהוא האח של גברת שידון, שנפטר בחוץ לארץ, והזכה לגבורת ארץ ישראל עוד כמה ימים. תודה רבה, לימוד מבורך לכולנו. שלום שלום, בוקר טוב, מועדים לשמחה לכולם. כמובן, אנחנו היום נעסוק, אנחנו ערב שביעי של פסח, אז אנחנו נעסוק בשביעי של פסח. שביעי של פסח לפי המסורת, זה היום שבו עברנו את ים סוף. קרה לנו נס מאוד מאוד גדול, והאמת, האמת היא שלפני שעברנו את ים סוף, לא הסתיימה יציאת מצרים. העובדה, ההוכחה היא, שפרעה המשיך לרדוף אחרינו, למרות שיצאנו ממצרים, והוא נתן לנו רשות לצאת ממצרים, הוא התחרט. והדבר הזה הביא לפחד עצום, והקדוש ברוך הוא שינה סדרי מעשה בפית, כדי שנוכל להינצל. היום אנחנו רוצים לדבר על עניין שקשור ליציאת מצרים, לקריאת ים סוף ולחינוך. ונשתמש בדבר שמופיע שלוש פעמים בתלמוד, לא רק פעם אחת, אלא שלוש פעמים בשלוש מסכתות. זה מראה לנו כמה הדבר הזה כנראה חשוב, משמעותי. ננסה להבין את המאמר הזה, ונעשה את זה בעזרתו של פירוש הרב קוק על מסכת ברכות, אין היה, פרק 9, סעיף ממחת. אני קורא קודם כל את הדברים בגמרא. היה רבי מאיר אומר, סליחה, היה רבי מאיר אומר, היה רבי מאיר אומר, מניין שאפילו עוברים שבמעי אימן אמרו שירה על הים, שנאמר, זאת כבר התשובה. רבי מאיר שאל שאלה, מאיפה אנחנו יודעים שאפילו העוברים, כלומר, התינוק שהיה בתוך הבטן של אמו, אפילו שמה שירה. כמובן, אנחנו ננסה להבין מה זה נקרא שהוא אמר שירה. העובר, התינוק בבטן של אמא שלו, פלא עצום, תינוק בבטן של אמא שלו אומר שירה. אז שואל רבי מאיר, הוא קיבל את זה במסורת, רבי מאיר, תורה שבעל פה, הוא שואל, מאיפה לומדים את זה? איזה מקור יש לנו לדבר הזה? והוא אומר שהמקור לדבר הזה הוא מפסוק בתהילים, פרק סמך ח', במקלות ברכו אלוהים, זה הפסוק, השם ממקור ישראל. כלומר, אפילו מהמקור, המקור של כל אחד מאיתנו, זה מבטן אמו. נכון? אז מה אומר הפסוק? אומר הפסוק, במקלות ברכו השם. מה עושים במקלה? שרים. כלומר, רבי מאיר אומר, בוא תבינו מה כתוב בפסוק הזה. שרו במקלה, כולם הצטרפו לשירה, אפילו אלה שהיו במקור. המקור שלהם, המקור שלנו,
כל אחד מאיתנו בטן אמו. זה המקור לפי רבי מאיר. אני חוזר וקורא את כל הגמרא, היה רבי מאיר אומר, מניין שאפילו עוברים שבמעי אימן אמרו שירה על הים, שנאמר, במקלות ברכו אלוהים, השם ממקור ישראל. טוב, הדבר הזה של רבי מאיר הוא דבר פלא מאוד גדול. מה רבי מאיר רוצה בעצם להגיד לנו? למה כל כך חשוב לדעת שאפילו התינוקות שהיו בבטן אימם אמרו שירת הים? אלה פלאים. כולם עוברים את ים סוף, בני ישראל עוברים את ים סוף, גברים, נשים, טף, ילדים, זקנים, הכול, כולם עוברים את ים סוף, ברוך השם, הצלה גדולה הייתה לנו, אבל למה היה חשוב לרבי מאיר לציין את העובדה שאפילו העוברים שבמעי אימם אמרו שירה, על פי הפסוק הזה בתהילים. אומר הרב קוק ככה, אני אקרא את תחילת דבריו ונסביר מה החידוש הגדול שהוא בעצם מחדש לנו כאן. יראת השם ואהבתו הקשורה בליבן של ישראל עם השם אלה בנויה מכמה סיבות קדושות, מהם קבלת התורה והנהגה בתורת השם המשיבת נפש. אנחנו מדברים באופן כללי, בדרך כלל, אנחנו מדברים על כוח עבודת השם. במה אנחנו עובדים את השם? ביראת השם ובאהבת השם. אנחנו צריכים את שני הממדים. אנחנו חייבים את שני החלקים. גם יראת השם וגם אהבת השם. על פי מה? על פי תורה. נכון? מה בדרך כלל מביא אותנו למדרגה הזאת של יראת השם, אהבת השם? זה שאנחנו עוסקים בתורה, מתבוננים במה שהקדוש ברוך הוא לימד אותנו, יצאנו ממצרים, הלכנו להר סיני, קיבלנו תורה, והתורה באה ללמד אותנו להכיר את השם בעולם, להכיר את הנהגת השם, לראות איך הקדוש ברוך הוא משגיח על העולם. כל זה אנחנו לומדים מכוח של תורה. ממשיך, אומר ואומר הרב, פעולת החינוך פועלת לרומם את הנפש בטהרת ההרגשה, באהבת השם אלוקי ישראל. כלומר, אומר הרב, באופן כללי, זה נקרא עבודת החינוך. במה עוסק החינוך? החינוך עוסק בלגדל את הילד, את האדם הצעיר, את הנער, את הנערה, להיות אדם מכיר את השם, אוהב את השם, מוכן להיות הולך בדרכי השם, נכון? זה פעולת החינוך, זה העניין, לעורר את הרצון. עיקר עבודת החינוך היא מה? לעורר את הרצון. לעורר את הרצון אצל המתחנך. לכן, מלמדים אותו, מכוונים אותו, מדריכים אותו, וכל הזמן, במשך שנים ארוכות, מטפלים בו בדיוק כמו שמטפלים בצמח. בעצם כמו עבודת החקלאות. מה אנחנו עושים? אנחנו רוצים שצמח יגדל, אז אנחנו צריכים לטפל בגידולו. אנחנו משקים אותו, דואגים שיהיה לו אור, שיופיע עליו, שיעיר אותו, כוח השמש, כוח המים, חום ומים, אש ומים. אנחנו
שמים לו מזון, נכון? דשן, כדי שהצמח יגדל, העץ יגדל, ייתן פירותיו, נכון? כי אנחנו מצפים מכל אדם שזה בדיוק מה שיקרה לו, שהוא יגדל ובסוף הוא בעצמו ייתן פירות, נכון? אז במשך שנים ארוכות, במה אנחנו עסוקים? ולגדל אותו, ולטפל בו, ולטפח, לטפח הכל. גם מידות, דרך ארץ קדמה לתורה, גם חוכמה, בין 5 למקרא, בין 10 למשנה, בין 15 לתלמוד, כל אחד לפי כוחו, כל אחד לפי דרכו, חנוך לנער על פי דרכו. זאת עבודה הכללית של החינוך. ממשיך הרב ואומר, אמנם לבד מכל פועל של חינוך מעשי, פועלת הקדושה הטבעית מצד עצמה. אבל, אומר לנו הרב, בעצם החינוך זה לא א', זה ב'. זה לא הדבר הראשון שיש באדם. מה שיעשה את האדם טוב, זה לא שיעשה אותו טוב להיות אדם. כן? מה שיעשה את האדם טוב, להיות אדם טוב. זה לא מתחיל מחינוך. ואנחנו רוצים קצת להסביר למה מתכוון הרב כשהוא אומר שזה לא מתחיל מחינוך. בואו נחזור לחקלאות. אתה רוצה פירות. נגיד אתה, יש לך עץ תפוחים. אתה רוצה שהעץ הזה ייתן תפוחים בעין יפה. מה אתה עושה? נוטע את העץ באדמה המתאימה, אחר כך אתה משקה אותו, אתה גוזם אותו, חותך את הענפים המיותרים, נכון? אתה עושה את כל העבודות שנדרשות כדי שהעץ הזה יגדל, עכשיו באביב פרחים, אחר כך ניצנים, ומתוך זה, כן, ניצנים, פרחים, כן, פירות, נכון? הכל זה העבודה שאתה עושה בעץ. אבל שכחת שזה לא משם התחיל. ממה זה התחיל? זה התחיל מזה שזה עץ תפוחים. אם אדם יטפל בעץ, והוא יגדל אותו, והוא בטוח שהוא מטפל בעץ תפוזים, ופתאום הוא רואה שיוצאים תפוחים. הוא אומר, מה קרה? במה טעיתי? איך יכול להיות שאני טיפלתי בעץ, חשבתי שהוא עץ תפוזים, והוא נותן לי תפוחים? מה אנחנו נגיד לו? אבל אתה לא, אתה טיפלת בעץ, אבל העץ הזה היה עץ תפוחים, הוא לא היה עץ תפוזים. אתה התבלבלת. נכון? קנית את העץ הלא נכון. כלומר, כל העבודת הגידול, העבודה שהחקלאי עושה, היא בעצם עבודה שבאה על בסיס של דבר קיים. לקחת עץ תפוחים, טיפלת בעץ תפוחים, כמו שצריכים לטפל בעץ תפוחים, ויצאו לך תפוחים טובים, תפוחים מתוקים, תפוחים מוצלחים. אבל אם אתה למשל תיקח את העץ, וטעית בעץ, יכול להיות שכל הטיפול שאתה עושה בעץ הוא טיפול לא נכון, כי הוא לא מתאים לאותו עץ. יש הבדל מאוד גדול אם אתה מטפל בעץ פרי אדר, או אתה מטפל בגפן, למשל, לגדל גפן, שיהיה לך קרם של גפן כדי לגדל ענבים שאחר כך ייתנו יין, נכון? אתה, זה טיפול מיוחד, רק אנשים שמומחים יודעים איך לטפל בגפן. אם לא יודעים מתי לגזום, איפה לגזום, כמה לגזום, כמה להשקות, מה צריך להיות, אז ברוך שלמרות שאתה מטפל בעץ, התוצאות לא יהיו תוצאות טובות. למה? כי אתה פשוט לא טיפלת בעץ,
לפי מה שהוא בעצמו. אתה התבלבלת, לא ידעת שמדובר בעץ שנותן פירות כאלה. ולכן, אם ידעת שעץ תפוחים, טיפלת בעץ תפוחים כמו עץ תפוחים, קיבלת תפוחים טובים. וידוע שהחקלאים הם מתמחים, כל אחד הוא יודע לטפל בסוג מסוים של גידולים. לא כולם יודעים לטפל בכל הגידולים. צריך ללמוד, זה מקצוע, נכון? מתוך מה זה בא? מתוך שקודם כל אני יודע טבעו של הדבר. אם אני לא יודע את טבעו של הדבר, אני לא יכול לטפל בו כמו שצריך. אני לא אקבל את התוצאות הרצויות. כדי לקבל את התוצאות הרצויות, אני חייב קודם כל להתחבר לטבע הדבר, לטבע העניין. מי ברא? מי ברא כל אלה? מי שברא כל אלה זה ריבונו של עולם. צריך לזכור, כל הטבע הזה שאנחנו פוגשים, שאנחנו רואים, הכל הוא פרי מעשה השם. לכן התורה מספרת לנו מעשה בראשית. כדי שנדע, נכיר את היד האלוקית שיש בכל דבר ודבר שנברא. הדבר הראשון שאדם צריך לעשות לפני שהוא מתחיל לפעול, זה קודם כל לפגוש את המציאות האלוקית שיש בכל נברא. זה הדבר הראשון. לכל דבר שנברא יש חוקים. החוקים האלה, האדם קבע אותם כי אם השם. השם הוא שקבע את החוקים האלה. לכן החוקים האלה הם מאוד מאוד חזקים. למה? כי הם פקודה אלוקית. כל נברא חי מכוח הפקודה האלוקית שמצווה אותו להיות מה שהוא. זה הכל מתחיל מזה. זה מה שחכמים מלמדים אותנו בתחילת פרק 50 מסכת אבות, בעשרה מאמרות נברא העולם. זאת אומרת, יש צו אלוקי. אנחנו מכירים צו אלוקי במצוות, נכון? אבל צו אלוקי במצוות זה לא א', זה ב'. מה א'? הצו האלוקי שיש בבריאה. הצו האלוקי שיש בתוך כל נברא. ולכן לא יעזור שום דבר, אם אתה נתת עץ תפוחים, זה לא יעזור כלום, העץ הזה ייתן תפוחים, הוא לא ייתן תפוזים. זה שאתה חשבת שהוא ייתן תפוזים, זה לא משנה, הוא ייתן תפוחים. אולי בגלל שלא נתת לו את הטיפול הנכון, אתה קלקלת את האפשרות של ההצלחה של עץ התפוחים. וככה בעוד הרבה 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 נבראים. למשל, התורה אוסרת לנו לחוש בשור וחמור יחדיו. אי אפשר לקשור שור וחמור לאותה עגלה, לאותה מחרשה. למה? כי טבע השור הוא לא טבע החמור, טבע החמור הוא לא טבע השור. ולכן יש לנו דבר שנקרא איסור כליים, שאסור לערבב מינים ביניהם. למה? כי אתה מקלקל את הצו האלוקי שיש בכל דבר ודבר. אתה מקלקל אותו. אתה מנסה לאלץ את הדבר שנברא לחוק שאינו מתאים לו. אותו דבר, אסור לעשות בגד מצמר ופשתן יחדיו. שעטנז. למה זה אסור? בגלל שהצמר בא מן החי, הפשתן בא מן הצומח. יש פה ערבוב בין שני תחומים. יש את החי ויש את הצומח.
תעשה בגד או מצמר, תעשה, או תעשה בגד מפשטן שהוא מן הצומח. אל תבלבל, אל תערבב, אל תקלקל את הצו האלוקי שהקדוש ברוך הוא שם בכל נברא ונברא. אל תקלקל את זה. אז זה דבר מאוד יסודי. אנחנו בדיוק עכשיו, בימים האלה, מקבלים שיעור מריבונו של עולם. מה השיעור שאנחנו מקבלים מריבונו של עולם? תדע לך, אתה אורח בעולם שלי, ואם אתה מנסה לעשות דברים שלא מתאימים לצו האלוקי שנתתי לכל נברא ונברא, אתה תראה שהתוצאות יהיו חמורות מאוד, קשות ביותר. התוצאות יהיו מאוד קשות. למה? כי אתה מפר את הציווי האלוקי. הקדוש ברוך הוא ברא כל אלמה, הוא ברא את כל העולם, והוא ידע לתת פקודה מדויקת לכל נברא, למלא את תפקידו, ממש למלא את תפקידו, כדי שיהיה עולם שלם, צריך שכל נברא ימלא את תפקידו בצורה מדויקת, ולא בערבוביה, ולא מערבבים חוקי האדם עם חוקי הבהמה, עם חוקי בעלי חיים, עם חוקי צמחים, הכל מערבבים. התוצאות יהיו מאוד חמורות. יש התקוממות של הטבע כנגד הפרת הצו האלוקי. אנחנו חיים בעולם שהוא טוב. כשהקדוש ברוך הוא ברא אותו, על כל דבר שהוא ברא, הוא אמר, והיר אלוקים את כל אשר עשה, והנה טוב מאוד. אם כן, נבין. לסיכום, אומר הרב, צריך לדעת שהפעולה, פעולת החינוך על האדם, היא לא הדבר הראשון, היא הדבר השני. אמנם לבד מכל פועל של חינוך מעשי, פועלת הקדושה הטבעית מצד עצמה. ומה הקדושה הטבעית? שכל אחד ואחת מאיתנו צריך להכיר. שאנחנו בני ישראל, עכשיו לקראת השלמת הגאולה, שביעי של פסח. מה אנחנו צריכים לדעת? אנחנו עכשיו בתהליך של גאולה, נכון? אנחנו יצאנו ממצרים, פתאום רואים, שמים לב, שהמצרים רודפים אחרינו, ואנחנו אמורים לעבור עכשיו את ים סוף. מהו הדבר שאנחנו צריכים לשים לב אליו? אומר הרב, בשום האדם על ליבו, שהוא ממקור ישראל. נסביר את המשפט הזה, כי המשפט הזה הוא מאוד מאוד רציני, הוא מאוד חשוב. מה אומר המשפט הזה? המשפט הזה אומר, זה לא די בזה שתכיר את החוק הטבעי שיש בכל הנבראים חוץ ממך. אתה שמת לב, למדת להכיר את החוק האלוקי, הטבעי, שיש בדומם, בצומח, כמו שהזכרנו, בבעלי חיים, שיש להם חוקים משלהם, נכון? לכן יש לנו איסור קילאים בצומח, איסור קילאים בבעלי חיים, יש לנו אסור להרכיב בעלי חיים שאינם מאותו מין ביחד, נכון? אתה שמת לב לכל החוקים האלוקיים שמובעים במציאות הטבעית, ודבר אחד שחרת, מה שחרת? לשים לב לחוק האלוקי הטבעי שבך. מהו החוק האלוקי הטבעי שבך? שאתה ממקור ישראל. יש חוק טבעי כזה שנקרא נולד ישראל. זה חוק טבעי. יש הרבה הרבה סוגים של נבראים. כולם אהובים. ברור.
הקדוש ברוך הוא ברא את כל הנבראים, וכל אחד הוא קבע בו את חוקו, נכון? את דרכו, האמת. כל אחד לפי ייעודו, תפקידו. אני רוצה בהמה מאוד חזקה, יש לי פיל, נכון? אז אני מבין, אני מכיר את החוק הטבעי בכל הנבראים, אבל אני לא יכול לשכוח את העיקר. העיקר זה שהחוק הטבעי שבי הוא שאנחנו, שאני ממקור ישראל, שיש לי חוק טבעי המחייב אותי, שמכוון אותי, עוד לפני שאני בכלל מודע לזה, עוד לפני המודעות לחוק הטבעי הזה, אני פועל על פי החוק הטבעי הזה. אני רוצה להסביר את העניין הזה, שעוד לפני המודעות זה כבר קורה. כשאתה רואה, לדוגמה, נברא, בעל חי מסוים, כשאתה רואה את הבעל חי, למשל גמל, יש לו כוח לעבור את המדבר, הוא בהמה שבעל כוח ללכת הליכה מאוד מאוד ארוכה, יש לו, הוא אוגר מזון, הוא אוגר מים, ולכן הוא נקרא רכב המדבר. אוקיי. מה, מישהו לימד את הגמל שהוא, יש לו את הכוח הזה? אלא האדם למד להכיר, כמו שראינו עם אליעזר, עבד אברהם, שהוא הגיע לחרן עם 10 גמלים, נכון? עבר את כל הדרך מארץ ישראל עד לחרן עם 10 גמלים. האם מישהו לימד את הגמל שיש לו את הכוח הזה? אף אחד לא לימד אותו. אלא מה? זה משהו בפנים, בתוכו, שקובע את סגולתו. ואם אתה יודע להשתמש בסגולה שיש בכל נברא, כל נברא ימלא את תפקידו, לא במודעות. אדון לא צריך להגיד לגמל, תשמע, אל תדאג, אנחנו נעבור את המדבר בשלום. למה? כי אתה נבראת כמי שיכול לעבור את המדבר בשלום. יש לך מספיק מים, אל תדאג, אתה לא מתעייף, אתה יכול לנוח, אתה יודע איך לעבור את המדבר, נכון? לכן כל מי שחי במדבר, הוא משתמש בגמל. הוא לא צריך ללמד אותו את זה. למה? כי הקדוש ברוך הוא קבע בו את החוק. הדבר היחיד שאתה צריך לעשות, זה להוציא לפועל את הסגולה. זאת אומרת, אל תשתמש בנגיד חמור כדי לעבור את המדבר. תשתמש בגמל. החמור יש לו תכונה אחרת, הוא יכול לקחת מסע מאוד כבד על גבו, כמו שהתורה אומרת, אם אתה רואה את חמור שונאך, נכון? עזוב, תעזוב עמו, בגלל שהוא קורס תחת מסעו. אתה למדת להכיר ולהשתמש בסגולה שיש בנברא הזה שנקרא הגמל. ואיך הוא פועל? מתוך מה הוא פועל? מתוך מה הוא יודע מה הוא מסוגל לעשות, ובעלי חיים, אם אתה תדרוש מהם לעשות דברים שלא מתאימים להם, הם לא יעשו, אלא אם כן תעשה את זה בכוח. אתה תיאלץ אותו. אם אתה לא מאלץ אותו, הוא לא יסכים. למה? כי זה נגד טבעו. כי זה לא מתאים לו. זה לא לפי הסגולה האלוקית שנקבעה בו. אסור לעשות את זה. אתה רק תוציא לפועל את סגולתו. נכון? זאת אומרת, החלק הטבעי שבנברא הוא החלק העיקרי, הוא החלק הבסיסי, הוא החלק היסודי, מזה מתחיל הכל, לא החינוך. החינוך זה בית, החינוך זה הוצאה לפועל של מה שתמון בו. אומר הרב,
מהו הדבר שכל יהודי ויהודי צריכים להכיר, שהם ממקור ישראל, שיש בהם תכונות מיוחדות, טבעיות, שמי קבע אותן? הצו האלוקי. זה מה שנמצא בו. האם התינוק יודע את זה? לא. הוא לא יודע, אבל הוא חי את זה. הוא חי לפני שהוא יודע. מהי התפקיד של החינוך? להוציא לפועל, לגלות את מה שיש כבר בתוכו. ממתי? חכמים אומרים, המודעות הזאת לא יכולה להופיע לפני גיל 5. במשך 5 שנים אתה מטפל בתינוק, אתה מטפל בילד הקטן הזה, אתה אוהב אותו, אתה מחבק אותו, אתה מאכיל אותו, ואתה מראה לו שאתה מאוד רוצה שהוא יהיה קיים. זה מה שאתה עושה. חיים אומרים, מגיל 5-6 מתחיל גיל חינוך. מה זה גיל חינוך? לאט לאט אני מתחיל לגלות, לחשוף את האדם להבנת ערכו. הערך שלו קדם להבנת ערכו. הבנת הערך היא באה כבית, כגימל, לא כאלף. לכן מגיל 5, מה כתוב? בין 5 למקרא. למה? למה בין 5 למקרא? כי בגיל 5 אני מתחיל לספר לילד ולומר לו, אתה יודע, יש לנו אבות, יש לנו אמאות, אנחנו שייכים לעם ישראל, יש לנו שייכות למדרגה שנקראת ישראל. והמדרגה הזאת שנקראת ישראל, היינו גרים אצל המצרים, והמצרים לא אהבו את זה. לא אהבו את המדרגה הזאת שנקראת ישראל. אבל האם המצרים ראו אותנו מקיימים מצוות במצרים? לא. לא. אז למה הם לא אהבו אותנו? שאלה מפורסמת על האנטישמיות. תמיד ניסו להסביר את האנטישמיות. למה יש אנטישמיות בעולם? פעם אמרו שזה בגלל שהיהודים שונים מהגויים. פעם אמרו דווקא בגלל שהיהודים מנסים להיות כמו היהודים, הגויים, נכון? פעם אמרו שבגלל שהיהודים שונים מן הגויים, פעם אמרו דווקא בגלל שהם מנסים להיות כמו הגויים. טוב, בקיצור, נגמרו כל ההסברים, ועדיין יש אנטישמיות. לא הצליחו להסביר. למה? כי זה לא הנושא. המצרים הרגישו שהנבראים האלה שנקראים בני אברהם, יצחק, יעקב, שרה, רבקה, רחל ולאה, הם נבראים שונים. הם לא דומים להם. הם ראו את זה. ראו בטבעם. חכמים נותנים לנו מה היו סימני העיקר הטבעיים של עם ישראל במצרים. למשל, הם לא התערבבו באופן טבעי. זאת אומרת, היה דבר, הייתה צניעות טבעית אצלם. חכמים אומרים, רק אישה אחת פעם אחת לא נהגה נכון, וכולם מכירים את שמה. מתוך מה? מיליונים. אחת מתוך מיליונים. מה זה אומר? שהמצרים שמו לב וראו שהיהודים האלה, העברים האלה, קראו להם באותו זמן, הם בכלל שונים. מה, מצד מה? בגלל שמניחים תפילין? לא. במצרים לא הנחנו תפילין. נכון? לא הנחנו תפילין. מצד מה? מזה שעשינו ברית מילה? לא, במצרים לא עשו ברית מילה. ההוכחה היא שלפני שיצאנו ממצרים, בשביל קורבן פסח, היינו צריכים לעשות ברית מילה. אז מה? הם ראו שהחוק הטבעי של ישראל, החוק הטבעי של העם הזה, הוא שונה מהחוק שלהם. החוק הטבעי, לא המעשים. החוק הטבעי הוא שונה. וזה הבינו
שפה העם הזה בעולם מייצג משהו שומע. הוא בא לגלות בעולם דרגה אחרת, דרגה אחרת ממה שהם, המצרים, רצו שיהיה. מה הם רצו שיהיה? רצו עולם מצרי, עם כל מה שזה אומר. התורה כל כך יודעת שיש דבר כזה, החוק המצרי, ויש חוק מצרי וחוק כנעני. לכן מה היא אומרת לנו? כמעשה ארץ מצרים, וכמעשה ארץ כנען, לא תעשו. לא אמרו דת מצרית ודת כנענית. היא לא אמרה את זה. מה היא אמרה? כמעשה ארץ כנען, וכמעשה ארץ מצרים, כמעשה ארץ מצרים, כמעשה ארץ כנען, לא תעשו. מה, יש מעשה כזה? כן, יש מעשה שנקרא מעשה ארץ מצרים. יש מעשה שנקרא מעשה ארץ כנען, עמי כנען. יש דבר כזה. אז מה אומרת לנו התורה? אתם לא כאלה. תיזהרו, אתם לא כאלה. אל תלכו לפי החוק של מצרים, ואל תלכו לפי החוק של כנען. זה תהיה טעות חמורה. יהיו לזה תוצאות לא טובות, מאוד שליליות, חמורות מאוד. ובאמת כשעשו את המעשים האלה, אז הקדוש ברוך הוא בא ואמר, אתם לא הולכים לפי החוק הטבעי שלכם. אומר הרב קוק, זה מה שקרה בקריאת ים סוף. בקריאת ים סוף, אנחנו עוד לא קיבלנו תורה. זאת אומרת שאין לנו עדיין מעשה המצוות. אין לנו עדיין חינוך למצוות. אנחנו יצאנו ממצרים לא מזמן, נכון? אם אנחנו בשביעי של פסח, אז לפני כמה זמן יצאנו? יצאנו ממצרים לפני 6 ימים. אין לנו עדיין מעשה של מצוות. עדיין לא פעל עלינו חינוך. החינוך שיבוא אחר כך, העבודה של הלימוד, החינוך, זה נקבל מאותו רגע שנגיע להר סיני, שהקדוש ברוך הוא יצווה אותנו. אבל לפני זה, מתוך מה אנחנו פועלים? מה יש בנו? יש בנו מקור ישראל. יש בנו את היסוד האלוקי הזה, שנקרא ישראל, שישראל אותיות ישר אל. יש לנו מדרגה כזו. איפה הדבר הזה כל כך מתגלה, אומר הרב קוק? בעובר שבמעי אמו. בעובר שמעי אמו, הוא עוד לא פגש שום משפעה חיצונית. אומר הרב קוק, מהרגע שאדם נולד, מתחילה עליו השפעה חיצונית. אי אפשר למנוע את זה. כל אדם שנולד, מרגע בו הוא נולד, מתחילה השפעה של כל הסביבה. במודע, לא במודע, בהתחלה בוודאי שלא במודע. הוא פוגש המון דברים שמיד ישפיעו על נפשו. האם הוא נולד, פתאום פוגש אור, פתאום פוגש רעש, פתאום הוא פוגש כל מיני קולות. ומיד, מיד, זה מרגע הלידה. מתי האדם עדיין מאוד מוגן מן ההשפעות החיצוניות עליו? כל עוד הוא בבטן אמו, כל עוד הוא עובר, כשהוא עובר, הוא מוגן בתוך בטן אמו, מכל פעולה חיצונית עליו. ולכן, חכמים אמרו לנו בגמרא,
שבאמת העובר בזמן שהוא בבטן אמו הוא לומד את כל התורה כולה. מה זה לומד את כל התורה כולה? הכוונה שאין דבר שחוצץ בינו לבין השייכות האלוקית שלו לתורה. מצד מה? מצד טיבו. כשהאדם נולד, מיד יתחילו חשבונות. וכדי להתגבר על החשבונות האלה, מה אנחנו צריכים לעשות? חינוך. המטרה של החינוך היא לחזק את הנטיות הטובות, הבריאות, שיש בכל ילד. למה אתה צריך לחזק אותן? כי כנגד הנטיות הטובות, יש בעולם דברים אחרים שעלולים למשוך אותו לכיוונים אחרים כידוע. זה דבר ידוע, זה פשוט, נכון? העובר במי אמו, מה הוא אוכל? ממזון אמו. הילד, הוא רואה סוכריה. דבר ראשון, הולך לקחת סוכריה. האם הסוכריה הזאת היא טובה? הוא לא בודק. האם הסוכריה היא כשרה? הוא גם לא בודק. האם הסוכריה הזאת היא סוכריה אמיתית או דמוי סוכריה? הוא לא בודק. הוא שם את זה פתאום, הוא לועץ את זה ומתברר שזה לא סוכריה, זה פסטלינה. הוא לא בודק, נכון? אין לו עדיין את הכלים לבחור. אז מה אנחנו עושים? אנחנו פועלים בעבודה חינוכית, להביא אותו למודעות, להביא אותו לתודעה, כדי לאפשר לו בחירה נכונה. אבל העובר במי אמו, לא. אז מה קרה בקריאת ים סוף? קרה בקריאת ים סוף דבר מדהים. אומר לנו רבי מאיר, שאפילו העוברים יודעים להגיד שירה לשם, כלומר, אצלם זה טבעי. הקשר עם ריבונו של עולם, האפשרות להעלות שירה, להכיר את הטובה האלוקית, היא טבעית. היא לא דורשת מאמץ, היא לא דורשת חינוך. ביסוד האדם מישראל, יש לו נטייה להכיר בשם ובמעשיו. יש לו ממקורו את זה. לכן זה נקרא במקהלות ברכו אלוקים, השם ממקור ישראל. עצם העובדה שהמקור שלך הוא מישראל, הדבר הזה כבר בך מעורר אותך להעלות שירה, להכיר את הניסים ואת הנפלאות שהקדוש ברוך הוא עושה עמך. עצם העובדה שאתה ממקור ישראל, זה פשוט אצלך. זה פשוט כי קיבלת את זה כדבר בסיסי, כדבר טבעי, כצו אלוקי. כמו שלכל נברא יש לו את חוקו, את החוק הטבעי האלוקי שלו, לאדם ישראל יש לו את החוק הזה. איפה זה נמצא? זה נמצא כשאדם הוא במדרגה של עובר. ועל המדרגה הזאת, האדם מברך כל בוקר. איך הוא מברך כל בוקר? אלוקיי, נשמה שנתת בי. מתי? זהו. כשאדם היה בבית אנימו. אלוקיי, נשמה שנתת בי. אתה בראת, אתה יצרת, אתה נפרת, ואתה משמרה בקרבי. אבל נשמה שנתת בי, תאורה היא. למה? מה זה נקרא שהיא תאורה? מה הכוונה שהנשמה כל בוקר אני אומר עליה שהיא תאורה? שיש לה נטייה טבעית
אלא אלוקות, אלא אלוקי. זה מה שעושה אותי אדם טוב מן היסוד, באופן בסיסי. מזה שאני מכיר בזה שיש בי חלק שהוא נשמה, חלק אלוקה ממעל. הנשמה של העובר אמרה שירה. למה? כי אין בין הנשמה, כל עוד האדם לא יצא ולא קיבל השפעות חיצוניות, אין בין הנשמה של האדם לבין הבורא שום חציצה. חציצה יכולה להיות על הגוף. אם אדם טובל במקווה, כדי שהטבילה תעלה יפה, הוא צריך לוודא שאין בין המים של המקווה, המים המתארים האלה, לבין גופו, אסור שיהיה טווח חוצץ, אסור שתהיה חציצה. הנה, באותו רגע שאתה חי בחוץ, יכולים להיות דברים חוצצים. בין מה? בין התארה לבינך. לכן יש דיני חציצה, לוודא שאין שום לכלוך, אין שום גורם שחוצץ בינך לבין המים, נכון? אבל זה כשאתה בחוץ. אבל בין הנשמה לבין ריבונו של עולם, שנתן הנשמה, אין חציצה. העובר, כשהם עברו את הים, הרגישו את גודל הפלא הזה. ההופעה האלוקית שהייתה בקריאת ים סוף, היא הייתה יותר גדולה מההופעה האלוקית שהיה במעשה מרכבה, שראה יחזקאל בן בוזי. מעשה מרכבה, זה נחשב, על פי המסורת, להתגלות הנבואית הגבוהה ביותר שיחזקאל זכה לה, וגדולי גדולי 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 החכמים הם זכו לקלוט מה ההתגלות הזאת אומרת כשמדברים על מעשה מרכבה. זה כל כך עליון שבודדים במשך הדורות זכו לקלוט מה הוא מעשה מרכבה. כשהיינו בקריאת ים סוף, אנחנו זכינו להתגלות אלוקית יותר גדולה מזו. אז ברור שפה היה רגש שמיד פעל עלינו, כי אנחנו מרגישים בנפש שלנו את ההתגלות האלוקית הזאת. זה מרגש. זה לא השאיר אותנו אדישים, נכון? יש דברים שקורים בעולם, ומה אנחנו שמים לב? הם לא משאירים אותנו אדישים. איך האדם מחליט מתי דבר הוא מרגש ומתי הוא לא מרגש? אם זה שונה מאדם לאדם, זה סימן שמדובר בדבר אישי, נכון? אבל אם זה כללי, אם זה כלל אנושי, אם זה כלל עולמי, אם ההרגשה הזאת היא כלל עולמית, אז מה הדבר הזה אומר? שקורה כאן, מתגלה כאן בעולם, דבר שהוא מאוד גדול, שהוא מקיף את כולם. נכון? עכשיו, זה מה שקרה בקריאת ים סוף. אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת לשם. ומה אומר לנו רבי מאיר? אתה יודע מי שר שם? כולם. מי זה כולם? אפילו העוברים שבמי אימן. זאת אומרת, כשהייתה התגלות אלוקית בקריאת ים סוף, ההתגלות האלוקית הזאת הייתה כל כך מקיפה, היא הייתה כל כך גדולה, שהרי היא גילתה את השליטה האלוקית על כל החוקים, על כל החוקים של הטבע.
כל חוקי הטבע גילו שהם בעצם תחת שליטה של מי? של ריבונו של עולם. אז קרה לנו דבר עצום. אנחנו בני ישראל שרגישים לפעילות אלוקית בעולם, כולנו יחד, ללא יוצא מן הכלל, מן העובר עד לזקן שבזקנים, כולנו אמרנו שירה. כלומר, בצד הטבעי שלנו, אנחנו, בעובדה שאנחנו שייכים למקור ישראל, אנחנו בעצם במצב אחדותי מול ההתגלות האלוקית. המצב הפרטני, הפרטי, האישי, של כל אחד לפי מדרגתו, לפי אמון, למדרגת האמונה שמתגלה בו. זה כשיש התגלות מוגבלת. אז כל אחד לפי כוחו יקלוט משהו, פירור, יש מי שיקלוט הרבה, יש מי שיקלוט מעט. אבל כשיש התגלות אלוקית מקיפה, כוללת, טוטלית, עולמית, קוסמולוגית, מה קורה? פה אין הבדל. פה אנחנו נחשפים כולנו לדבר שמרגש אותנו, שמחזיר אותנו למדרגה הנשמתית שלנו. ולכן צריכים לדעת, הדברים הנשמתיים הגדולים הם כלליים מאוד. הם כלליים מאוד. כי פה אנחנו נחשפים לחוק האלוקי הכללי. רבי מאיר בעל הנס, ככה אנחנו נוהגים לקרוא לו, כי הוא היה בעל ניסים. הוא יודע לדבר איתנו על המדרגה הזאת. כי רבי מאיר, הוא היה כל כך גדול בתורתו, שהוא היה בתורתו מגלה דברים שאפילו חבריו לא ירדו לסוף דעתו. הדברים שהוא, תורתו של רבי מאיר, בעל הנס, זה היה להבין את החוק האלוקי שיש בכל דבר ודבר. למה קוראים לו בעל הנס? כי הוא לא נתקע בחוקים הטבעיים. הוא ראה בכל חוק טבעי את החוק האלוקי, ולכן הוא היה יכול לפנות לחלק האלוקי שבכל נברא ונברא, ולעורר אותו לעשות רצון בורו. אנחנו בדרך כלל משתמשים בדברים הטבעיים, וכשאנחנו משתמשים בדברים הטבעיים, אנחנו פועלים לפי החוקים הטבעיים שלהם, כלומר הגלויים. אנחנו לא יודעים להתחבר לחלק הפנימי, לחלק האלוקי. רבי מאיר היה יודע לעשות את זה, לכן הוא נקרא מאיר. כי הוא היה מאיר את הבריאה באור האלוקי שבתוכה. אנחנו בעזרת השם נתפלל בימים האלה, שאלוקי רבי מאיר יעשה לנו ניסים ונפלאות, ונזכה להכיר את יד השם, את החוק האלוקי שבחוק הטבעי, ושהנשמה שלנו תתעורר לו מכשירה, וכל אחד מאיתנו שהוא ספון וסגור בביתו, הוא קצת מרגיש כמו עובר בבטן אמו. אנחנו קצת כולנו כמו תינוקות, שסגרו אותם והחזירו אותם למצב העוברי. אז בעזרת השם, עכשיו, עם עוד מעט, עוד כמה שעות, כניסת חג השביעי של פסח, נזכה בעזרת השם להרגיש את ההתגלות האלוקית הזאת, ולומר כולנו יחד שירה על השם, השיר על השם, כי גאו, גאה, אמן, כן, יהי רצון. מועדים לשמחה. מועדים לשמחה, רב. תודה רבה. מועדים לשמחה, תודה רבה. תודה רבה.